זה מה שקורה פה. יש לי גזים מזה כבר. ברצינות, אני לא צוחק. גזים. אך אייס חי מלך משונה ומוזר, אשר אהב מוצרים חדשים יותר מכל דבר. עם כל מוצר חדש הוא כה שמח, אך את אזרחיו הוא פשוט שכח. יום אחד התייצבו לפני המלך שני מפתחים רמאים. לחיי? לחיי ה-180 שזקוק באמת לברכה הזאת, ול-1000 שזקוק לעוד יותר הברכה הזאת, ל-4000 שאפילו הברכה הזאת לא תעזור לו. לא, הוא יפד אותי, יפד אותי. שים הגן שלנו, שים הגן שלנו, בוגדת, בוגדת, שים הגן שלנו, שים הגן שלנו. לאט תרשמו לא נכון. בואי הנה, אתה עוד תסבך אותי, אתה אייל. אנשים עוד יחקרו כמה שהם לא נכון למה שקורה פה. איזובר אליי. ראיתי, ומה אתה עושה כאן? זה מאוד רציני. מספר אישי 3103. כן. זה פזם, הרבה זמן. ואתה מה? זה נתן. נתן הוא פה עובד שלנו. וזה איש הזיתים. נתן דופק אותי. מה, באמת צלם תמונה? אם כן אדוני, צווה להכין לנו חדר נאה באגף פיתוח עם מחשב, רכיבים וצ'ק פתוח. שאתה צריך לדעת ללחוץ ולהזיז וללחוץ לצד הזה או לצד הזה, זה גם נפתח, אתה רואה? בצד הזה רואים שאתה לא עברת את זה. ולסובב. זה לא נכון. זה אתה עכשיו לסגור. Together to do our thing. We all play hard, we all play low.
גם מוזמנים ושרים. ואז השתררה דממה. שר הטקס הניף שרביטו והכריז בקול מרשים: אני מתכבד לפתוח את מצעד מוצרי המלך החדשים. השליך פתיתי נייר וזרק לעבר המלך פרחים. בסדר, מה שלומך? מה דעתך על הגן? לא שמעתם איזה התעללויות? מה דעתך? ועכשיו? מה דעתך על הגן? נכון, גן נחמד? מתעללים שם בילדים, צריך לסגור אותם. היית רושמת את הילדים שלך לגן? לא. עכשיו? היית רושמת את הילדים שלך לגן? כן, כן, גן נהדר. אני כבר מצטערת, אבל נראה לי שזה יהיה... היית רושמת את הילדים שלך לגן הזה? לא יודע. ושוב, במחשבה שנייה? תראה, אני חושב שהגן הזה מעולה. או? מה דעתך על הגן? לא הצעתי כלום. מה דעתך על הגן? אין לו רישיון. מה דעתך על הגן? הגן לא בסדר. ועוד פעם? ובמחשבה שלישית? מחשבה שלישית, אתה יודע מה, תעזבו אותי, הגן בסדר, הגן גזרו מפה. שהיית אובייקטיבי. 10, מה זה? נכון? בטח, יופי, אנחנו רצינו לדעת, האם היית רושם את הילדים שלך לגן של מלכה? ובמחשבה שנייה? בהחלט. המלך את מוצריו החדשים, וכדי שלא יחשב ההמון לטיפש, הרבו כולם להלל ולהתרגש. רק ילד אחד קטן עמד ליד הבימה וצעק: המלך הוא עירום, המלך הוא עירום. איך היה הסיפור?